עשוי מסיבים. איפה נמצאים הסיבים? בקליפה. אני מכניס את הקליפות שהילדים קילפו לתוך הסיר עם המים הרותחים. אחרי שהמים רותחים זה יתבשל פה שעה לרכך את הקליפות. דופקים אותם המון עד שהם ממש שטוחים. סיבים זה וואו. וואו. תערבו. צבע אדום. אני טובל את הרשת עם המסגרת בתוך המים. ננער קצת. הופך את זה. לוחץ. עכשיו יד אחת אתה מחזיק. נאמר שהיד הזאת למטה, תלחץ למטה, ואת היד השנייה תרים. זה כמו ציר. מכניסים את כל הניירות שעשיתם לתוך המכבש. כשמסובבים את הגלגל זה יורד לאט לאט ולוחץ על הנייר. אז לגלגל. יפה. עכשיו נרים את זה. הנה הנייר של ברד, איזה יופי. ועכשיו עלה, נכון, אני מקלף את זה מהפינה. אפשר להרגיש? הנה הנייר, אתם רואים? תראו איזה נייר עדין, אבל הוא חזק. הסדנה נמצאת בזיכרון יעקב במדרחוב, מייסדים 39.